באו. אוקיי, אז כנראה לשם זה הולך. הוא הוציא את קולמן. בקנר וצ'וברוביץ' על המגרש. יש עכשיו ארבעה גבוהים על... מה, הוא מוציא את גרייבס? לא. לא. הולך לנקות את הידיים, את הרגליים, מוציא אותו. לא מאמין לך. הוציא אותו. אז קודם כל, דיברטולומיאו לשתי זריקות. הראשונה שלו חייבת להיכנס, זולגת לפנימה. עכשיו צריכים להחתיא, הנה הוא מקבל את ה... לא, אבל בשביל לנצח הוא צריך שלושה, גרייבס זה היחידי. סימן לו שם רמי אדר, מיס. We need a miss. עכשיו עוד רומנו אומר לו... שתחתיא בצורה הגיונית. כן, בדיוק. אל תעיף את הכדור, שיפגע בחיג'ון. אז בוא נראה את ההחתאה של דיברטולומיאו. מחתיא, כדור חוזר ראשו! יש לנו טל! יש לנו הערכה! לא להאמין! לא להאמין! דיברטולומיאו מחתיא כמו גדול, ראשו מקבל את הכדור, ועם הלוח שולח אותנו לעוד חמש דקות לפחות. יואו! תראה את זה בזמן, עכשיו השעון מתאפס. הערכה! הכתיא אותה כמו גדול, רוז'ו בפולו, על האפסים. בינגו.